תכירו את המאפה שהולך לכבוש את כולם. פיתה על מחבת במילוי בשר עסיסי בטירוף, בצק רך ואוורירי ממולא בבשר שנמס בפה, וכל זה עטוף במריחה של שמן זית, שום ופטרוזיליה, שנותנים ארומה מטריפה, פשוט תענוג בכל ביס. בואו אלמד אתכם איך להכין. נתחיל בהכנת הבצק. לקערת המיקסר נכניס 2 כפות סוכר, 2 כפות שמרים יבשים, ו2.5 כוסות של מים. המטרה של השלב הזה היא לגרום להתססה של השמרים. נערבב היטב ונניח כמה דקות למסה לפני שנוסיף את הקמח. לאחר התסיסה נוסיף קילו של קמח מנופה. אני השתמשתי ברגיל, אבל אפשר להשתמש גם בקמח לחם מי שרוצה. נחבר את וו על אישה ונתחיל ללוש. ברגע שהבצק מתחיל להתגבש, נוסיף כף של מלח. נמשיך ללוש כ6 דקות לפני שנוסיף 2 כפות שמן. אנחנו רוצים לקבל בצק רך וחלק, אז ניתן לו לישה טובה של בערך 10 עד 11 דקות סך הכל. ניצור כדור מהבצק ונניח בתוך קערת המיקסר להתפחה עד הכפלת נפח. בזמן שהבצק תופח נכין את המלית. לסוטאז' ללא שמן בכלל על חום גבוה נכניס 3 פצלים גדולים קצוצים היטב ונתחיל בטיגון ללא שמן. מה זה אומר בעצם? שכל פעם שהבצל מתחיל להידבק לתחתית נוסיף טיפה מים ונמשיך. הטכניקה הזאת גורמת לשחרור הסוכר הטבעי של הבצל, מה שגורם לו להתבשל הרבה יותר מהר. עכשיו נוסיף 1/4 כוס שמן זית, 3 גבעולי סלרי קצוצים ו3 שיני שום קונפי או שום קטוש. נמח את השום בעזרת מזלג ונטגן עוד דקה. נוסיף 1.8 קילו בשר צלעות טחון, 1.5 פלפל שחור גרוס דק, 2 כפות מלח ו1.5 בהרה. שימו לב, כמו בכל המתכונים שלי, הכל נמדד בכפות וכוסות מדידה אוניברסליים. נטגן 4 דקות לפתיחת התבלינים. נוסיף 1/3 כוס רסק ונטגן היטב, עד שהבשר שחום ומבושל והרסק משנה את הצבע שלו. לסיום נוסיף חצי צרור פטרוזיליה קצוצה ואת עלי הסלרי הקצוצים מהגבעולים שהוספנו בהתחלה. טיגון של דקה נוספת וזה הולך לקירור. חשוב מאוד לקרר את התערובת לחלוטין לפני שנמלא את הבשר. הבצק כבר תפח, נעביר אותו למשטח העבודה ונלוש מעט. את הבצק אני מחלקת הפעם ביד חופשית, כי בכנות לא תמיד בא לי להתעסק עם משקל, וזה הכי כיף לזרום עם התחושה של הידיים, אבל אם אתם מאלה שחייבים שהכל פיקס וסימטרי, לכו על משקל, זה תמיד עובד. נחלק את הבצק ל17 חתיכות. נעבור לעיצוב הכדורים. כל חתיכה מקפלים מהקצוות למרכז. אנחנו דוחפים את הקצוות כלפי פנים עד שמקבלים מעין כדור. הופכים ומגלגלים לכדור חלק ויפה. נהדק טוב טוב את הקצוות בכדי שלא ייפתח לנו הבצק. עד שתסיימו לעצב את כל הכדורים, הבצק ינוח מעט, וזה יקל עליכם את השלב הבא, שלב הרידוד. נרדד כל כדור על משטח מקומח קלות. לא צריך עיגול גדול מדי ולא דק מדי. שימו לב, ככל שהעיגול יהיה דק מדי, ככה הדפנות של המאפה יהיו דקים מדי, וזה לא דבר שאנחנו רוצים. קחו כמות נדיבה מהמלית שהתקררה, שימו לב חשוב שהיא קרה, והניחו במרכז העיגול. אנחנו אוספים את הקצוות כלפי מעלה למרכז, ממש כמו שסוגרים שק קטן. תראו, זה לא חייב להיות מושלם ולא צריך לספור קיפולים שווים. המטרה שלנו היא פשוט לסגור את הבשר בפנים. אני מהדקת היטב את הבצק למעלה, ופשוט מסירה את השארית המיותרת. ככה אנחנו מבטיחים שהפיתה תהיה אחידה, בלי גוש בצק עבה באמצע. ככה אנחנו שומרים על יחס מושלם בין מעטפת בצק רכה ובשרנית, לבין מילוי בשר ג'וסי ועסיסי. זהו, לחיצה קטנה עם היד כדי לשטח אותה והיא מוכנה למחבת. נניח את הפיתות על נייר אפייה עם מעט קמח כדי למנוע הדבקה, ככה הם יעברו למחבת בקלות בצורה מושלמת. לפני המחבת נכין את הפיניש. בקערה נמח 15 שיני שום קונפי, או 8 קטושות, נוסיף צרור פטרוזיליה קצוץ ו3/4 כוס שמן זית. נערבב היטב ונשמור בצד. נעביר את הפיתות למחבת נונסטיק או סוטאז' חם ונצרוב עד להשכמה יפה. ברגע שהצד התחתון שחום, זה הזמן לקסם. נהפוך את הפיתה ונמרח בנדיבות את תערובת השום והירק על הצד הצרוב. נחזור על הפעולה הזאת גם בצד השני ונצרוב עוד דקה מכל צד. החום של המחבת יגרום לטעמים להיספק בבצק, לארומה להשתחרר ולתערובת הירק להיצמד ולהידבק למעטפת, כך שהיא הופכת לחלק בלתי נפרד מהמאפה.
לצד הפיתות נגיש טחינה. לכוס בלנדר נמזוג 2/3 כוס טחינה גולמית, 2/3 כוס מים, 2 כפות מתערובת הירק והשמן שהכנו, חצי כפית מלח, 2 כפות לימון כבוש. אם אין לכם, תשתמשו בחצי לימון סחוט. נטחן הכל למרקם חלק וקטיפתי. חברים, אין לתאר את הריח שיש פה במטבח. הנה הוכחה שלא צריך לעבוד קשה בשביל תוצאה מושלמת. שמשלבים חומרי גלם איכותיים עם עבודה נכונה, הקסם הזה פשוט קורה. בצק במרקם ענני שעוטף מילוי בשר ג'וסי ועסיסי בטירוף. זה פשוט, זה מדויק, וזה כל מה שצריך בשביל הביס המושלם. אני מגישה לשולחן עם הטחינה הקטיפתית והתוספות שאנחנו אוהבים. תהנו. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ.